תמונה כזאת, בשחור לבן חצי מהפנים שלכם הם מילים וחצי מהפנים שלכם רגילות. אתם יכולים להפוך את זה מתמונה של שחור לבן או רגילה. אם יש שחור לבן אתם פשוט לוחצים Ctrl Shift U והתמונה הופכת לשחור לבן. ואחרי זה אתם לוקחים את ה-Quick Selection Tool ואתם משמנים את כל מה שמחוץ לפרצוף שלכם. אחרי שעשיתם את זה אתם לוחצים Ctrl Shift I והסלקציה הופכת. אחרי שעשיתם את זה, אתם לוחצים על Refine Edges, ואתם עושים את הרדיוס 3 מילימטר, ואתם עוברים על כל השיער שלכם. בלי להעליב אנשים קרחים, כן? אתם לוחצים על הכפתור של למטה, ואתם לוחצים על New Layer with Layer Mask. אתם לוחצים OK, ואתם יכולים לפתוח אחד חדש. אתם הופכים את הפיקסלים לאינצים וכותבים למעלה 14 סנטימטר ולמטה 16 אינצים. אם אתם רוצים להדפיס אותו או משהו, אתם יכולים לעשות 300 רזולוציה לרזולוציה הכי גבוהה. אחרי זה אתם מחזירים אותו למקום שלכם ואתם עושים Alt Delete. אחרי זה אתם חוזרים ואתם יכולים לעבור ל-Move Tool ולהעביר אותו למעלה ולהעביר אותו לבפנים בלי לעזוב, ללחוץ על Shift ולעזוב. לאחר מכן אתם לוחצים Ctrl T לפתוח את ה-Transformer Tool וללחוץ Alt ו-Shift כדי להגדיל אותו עד שהוא נוגע כמעט בקצוו של הלוח. אתם יכולים להמשיך ולהזיז אותו עד שהוא נראה בדיוק לכם במקום. אחרי שעשיתם את זה אתם לוחצים Enter ולאחר מכן אתם לוקחים את ה-Quick Selection Tool ומורידים את המקומות שאתם עדיין לא רוצים שיהיו בתמונה. אחרי שעשיתם את זה אתם לוחצים על Ctrl D כדי למחוק את הסלקציה, ואחרי זה אתם מוציאים רולר בעזרת Ctrl R שעובר בדיוק למרכז האף שלכם. אם הרולר לא זז כל כך בנוחות, תלכו ל-View ותראו שסנאפ לא עם V. לאחר מכן אתם לוקחים את הסימון המלבני ואתם מושכים אותו עד הקו. אחרי זה אתם ממלאים אותו בשחור בעזרת Alt Delete ו-Ctrl D כדי למחוק את הסלקציה. אחרי זה אתם הולכים לטקסט טול בעזרת לחיצה על T או ללחוץ על האייקון הזה שם, ואני בחרתי לכם אחד במיוחד, אמריקן קפיטן, הכי טוב בזה. הגודל צריך להיות 100 פוינט בערך, הקצוות זה שרפ, ואם אתם בצד ימין אז אתם בוחרים את שמאל וההפך. אחר כך אתם כותבים את הטקסט שלכם. אחרי שסיימתם אתם יכולים ללחוץ על Enter ולעבור ל-Move Tool. אני מציע להזיז אותו כמה שיותר קרוב לפרצוף כדי שזה יהיה יותר יפה. לאחר מכן אתם לוחצים על Shift ומגדילים את התמונה עד בערך לסנטר, ואם אתם עדיין רואים שיש מקום פשוט תזיזו אותו הצידה קצת. אחרי שסיימתם אתם לוחצים על Enter ואתם Ctrl לחיצה על התמונה של הטקסט שמשלמים את הטקסט לכם, אתם עוברים למטה ולוחצים על Delete ואחר כך אתם לא מראים את הטקסט שלכם. אתם לוחצים Ctrl D כדי לסיים את הסלקציה, ואם אתם עדיין רואים שיש מקומות שקשה לראות אותם, אני אראה לכם איך להפוך את זה. אתם לוקחים על Dodge Tool ומשמנים את כל המקומות שאתם רוצים שיראו יותר טוב. אם עדיין לא רואים אותם טוב, אתם יכולים ללכת ל-Shadows ולעבור על אותם מקומות עוד פעם. ואחר כך מורידים את הגאדליין, וזהו. תודה שצפיתם. אם אתם אהבתם תלחצו על הלייק וסאבסקרייב, תשאירו לי הודעה בתגובות מה צריך להוסיף ומה לא, ותודה.